אתם מציירים ביחד? אלון, בוא נרד מהר לי. אלון שבית. שחבר שם את הבח שלנו. כל הם מגלדים לבד, גם הגבינות שלהם אחרי. הכל, זהו. הוא הכי רק גבינות. כל מגלדים לבד. אבל לא נפתח, חביבי. זה הפית הזה. שמי זה? מישהו אחד היה בעלים לעזור בידו של כל הראשונה. זה באמצע, אתה לא שולח נשיקה לאמא? לא יכול לקרוא. מתוק. תראה לי איך אתה מצייר ואני מצלמת. אותי את מצלמת? בוודאי. ביחד. מחר תסדרו את החדר ואני אצלם את החדר היפה. אוקיי. ועכשיו הוא נראה די מבולגן. היום יום ראשון. אוי, לא רואים טוב, למה? ראינו טוב, סתיו ילך. הארי פוטר. נכון. ומי אני? ובוא תהפוך אותי לצפרדע, נראה אותך איך אתה הופך אותי. אתה צריך להגיד משהו. אוגוסט, בוקוס. ואתה? למה התחפשת? תזהרי, אני השוטט זקן הגשת, אני אשבור את המצלמה! בואי, אני אשבור לך אותה! צילו, יש פה פיראט! בואי! פיאנית, לא תתחפשי גם את. הארי פוטר, תהפוך את הפיראט לצפרדע! שברתי לו את הכסף. לא, הוא לא יכול, אתה כבר הפכת אותו לצפרדע. רביץ'